תן לי סולם גנבים. לך על זה. איפה? אה, משקפיים, נכון. רגע, יש לי פה משקפיים גם. שנייה. רציתי להדביק פאות, אבל זה מסובך. אתם רואים הופעה בסגנון טורקי. זה תנחשו מה יש. שאני איתך, אני ממש טיפש כמו נעל, חסר מזל. מי אז נגמר לי ה-IQ ונתקעות לי המילים? שאני איתך, אני ממש כמו עמבה ומתנהג כמו שובה, בן שש אולי בן שבע. שאני איתך, אני כמו דג, לא יודעת מה קורה לי, אני רועדת, גם ניתר לי. שאני איתך, אני כמו דג. בית פזמון, זה... זה תקציר, תקציר. אלה המילים שכל אחת הייתה שרה לדודו טופז, גם את, לא? איך? גם את היית שרה את המילים האלה בדיוק לדודו טופז, לא לאסיאג. איזה מילים? שאני איתך אני כמו דג. אני נראית לך דג? המילים מתבלבלות לי ו... אני נראית לך דג? שרית, את מכירה אותו לדודו? בטח. אישית, אני מתכוון. מהתוכנית שלו, כמה תוכניות הייתי אצלנו? כן, הוא הציע לך, הוא הציע לך פעם משהו בתוכנית, אם אני זוכר טוב. מה הצעתי לה? את מוכנה לגלות? כי זה שודר, זה שודר, זה שודר. יש לכם את זה? אני לא הולך להראות את זה, אם את רוצה תגלי. בשנת 2000, באותה תוכנית שהייתי אצלך. מתי? לפני... חודשיים, שלושה. חודשיים. ששרת ש... כמו סינדרלה, מהתקליט שלי החדש, וטל ברמן עשה סטריפטיז. וזהו, שאיך לא, טל ברמן עשה סטריפטיז? כן. נו? אז הצעת לי שם לעשות ילד. כן. באותו יום. אוקיי. וסירבתי לך. סירבת? כן. התרומה לוורייטי. זה מה שאמור להגיד, פשוט זה מה ש... וזה סופי. סופי. סופי ומוחלט. מתי הצעתי לך? בתוכנית? בתוכנית שלך. בתוכנית זה לא דודו, זה סתם אחד. דודו, אני מגלה שרק לי לא הצעת לעשות את זה. חבר'ה, קודם כל נסכם ש... יש לי מספיק ממרוקאיות, אני לא... נסכם שהכל מותר כאן הערב. בכיף. אז אנחנו עכשיו נעשה כולנו אהבה, עם שרית חדד, ים של אהבה. בבקשה. שקרי, שהביא לי את הסתם.
ים, תודה רבה לשרית חדד שעוד תהיה כאן איתנו, אל דאגה. אני... שרית, תודה, מתעקשת, אני מרדנית, אני פמיניסטית, ולכן אני לא מתחתנת, נכון? ביי, בת 20. אני רק בת 20, אז הם כולם דואגים לי לחתונה. אבל יש גם אידיאולוגיה, לא? כן, נורא בעיות. שיהיה לי מישהו ואני אתחתן, או שאני אתכונן לחתונה, אני מבטיחה שאני אספר לכולם. אני הייתי במופע של בכלל התרבות. וכמה מעריצים. זה היה הדבר הכי מרגש בחייה, ככה. נכון. סוץ כזה. זה היה מוצא שבת. ואיזה אהבה מהקהל. ואתה יודע שאני לא מקנה בה? סליחה שאני אומר, שההצלחה באה בגיל 20, וואלה, כמה שנים יש לך להתמודד ולהישאר שם למעלה? בגיל 16. אבל היא מעולה, היא פשוט מדהימה, לפחות. אבל אולי אפשר לבדוק. מה את מחפש? ברד סנובית. אתה עכשיו... רגע, אני יושב בכיסא המראיין. בסדר. היא יודעת מה היא רוצה. מה שאני מחפשת, מה שאני אוהבת לעשות, קודם כל... לא לעשות. גבר, בחור, חבר. כרגע אני לא מחפשת. טוב לי ככה, טוב לי להיות לבד, טוב לי, כיף לי. אני כל הזמן בעבודה, אני מהבוקר... את חיה עם ההורים עוד? לא, אני חיה לבד. לבד, לבד. טוב לי. דודו ביקש לשאול, אני לא רציתי. טוב לי בכיף. אני רוצה להגיד לך, היא מדהימה, היא נורא מוצאת חן בעיניי. אבל ההורים... גם בעיניי. אבל ההורים גאים, נכון? היום כן, אמא הייתה בהופעה פעם ראשונה בהיכל התרבות. ירדה אליה מהבמה. ירדתי אליה, ריגשתי לשיר. נשארת לה את מה שאת הולכת לשיר עכשיו? כמו סינדרלה. שרית חדד. אל תקרא לי סתום איתי, אני לא מתנשא.